תודה רבה. אנחנו עוברים להצעה הבאה לסדר היום. חבר הכנסת פייגלין יציע דיון על הרס עתיקות בהר-הבית. שרת התרבות והספורט לימור לבנת תשיב. 10 דקות. תודה גברתי יושבת הראש. אני מקווה שהשרה תגיע עד שאני אסיים. כמו מיקי לוי, אתה צריך לדבר עד שהיא תגיע. אוקיי, מצוין. בסדר. גברתי יושבת הראש, חבריי חברי הכנסת. מזה שנים רבות, לפחות 10 שנים, שאני עולה בקביעות לבקר ולסייר וגם להדריך קבוצות בהר הבית. ואני עושה זאת משום שהר הבית הוא לב האומה, הר הבית בידינו כביכול, כמו שאמר מוטה גור, כמו שהכריז מוטה גור לאחר מלחמת 6 הימים. ואני עושה זאת משום שאט אט הר הבית נשמט מידיו של עם ישראל, ובפועל מועברת, גם עוברת וגם מועברת הריבונות בהר לידי זרים, לידי הווקף המוסלמי במקרה הזה. כשהתחלתי לעלות להר, שמתי לב שבקצהו הדרומי, בסמוך למסגד אל-אקצא, מונח מערום אדיר ממדים של עצים, שלום גברתי השרה, של עצים מוזרים, קורות אדירות בחתך מרובע באורך של אולי אפילו 40-50 מטר, עצים שלא היה ברור לי מה הם עושים שם. ובהמשך התברר לי שאכן אני לא הראשון שהמערום הזה עורר את סקרנותו. הוא הוצא ממעמקי מסגד אל-אקצא אי שם בשנות ה-60 של המאה הקודמת, ובדרך לא דרך נלקחה דגימה מן העצים הללו לבדיקת פחמן 14 כדי לברר מה הגיל שלהם, ולבדיקה בוטנית כדי לברר איזה עצים אלו. ובכן גברתי יושבת הראש, דווקא כמי שעוסקת במסורת ישראל, אני בטוח שגם את וגם כל הנוכחים כאן הצטמררו כשישמעו מה היה אותו מערום עצים. ובכן כל העצים ללא יוצא מן הכלל היו עצי ארז, עצי ארז, ולפי בבדיקה הבוטנית ועל פי בדיקת התאריך מלפני כ-3,500 שנה. ובכן גברתי יושבת הראש, כמי שמבינה במקורות ישראל, מה אלו העצים? מה העצים הללו? אבל חשבתי שמקדש הארז נשרף בבית ראשון. מתברר שלא הכל נשרף. חירם מלך צור בספר מלכים שולח למלכנו שלמה עצים, עצי ארז, ארזי הלבנון, אדירי ממדים, כדי לבנות את בית המקדש הראשון. ובכן גברתי יושבת הראש, יושב לנו מול העיניים מערום עצים מבית המקדש הראשון, חבריי חברי הכנסת. בית המקדש הראשון מונח לרגלינו על הר הבית היום. מה תגידו על זה? אתם יודעים, לפני כמה וכמה שנים נמצאה סירה מלפני 2000 שנה במעמקי הכנרת. וליד קיבוץ גינוסר הוקם מוזיאון מיוחד בשביל הסירה הזו. קראו לה הסירה של ישו. לא בדיוק של ישו, ובצדק נבנה המוזיאון הזה. בכל זאת, יש פה ממצא ארכיאולוגי שלא יסולא בפז, מוצא ממעמקי הכנרת, כן ישו, לא ישו, בוודאי חשוב וטוב שנעשה הדבר הזה. מה לדעתכם צריך היה לעשות עם עצים שהוכח מדעית שאלו העצים, כמתואר בספר מלכים, ששלח חירם מלך צור אל שלמה מלכנו בכדי לבנות את בית המקדש? מה היה צריך לעשות איתם? איזה מוזיאון היינו צריכים להקים? איזה הנצחה היינו צריכים להקים ליסוד היסודות של עמנו, לבית המקדש? הרי בשביל זה אנחנו פה. הרי מה החזיק אותנו כל השנים? בשביל מה אנחנו קיימים? בשביל מה שמר על הקשר שלנו לארץ, גרם לכך שאנחנו בכלל נשמור על זהותנו כעם, נשמור עליה כל השנים על הזהות, נשוב אל ארץ ישראל. מה אם לא העניין הזה של בית המקדש? והנה הוא מונח לפנינו. ובכן רבותיי, לא מוזיאון,
ואפילו לא שלט קטן. זה לא שלנו, זה ערבי, זה של הוואקף. ואת בכל חודש כשעליתי להר, המערום הזה הלך ופחת, הלך ונדד, הלך ופוזר בכל מיני מזבלות, עד שנעלם. נשארו ממנו 2-3 קורות שכרגע זרוקות בכניסה לשער הרחמים. ואתם חושבים שזה המקרה היחיד? לא ולא. כשהיה בתקופת כהונתו של אהוד ברק כראש ממשלת ישראל, החל הווקף המוסלמי לחפור במעמקי ההר את המסגד הגדול ביותר במזרח התיכון, כיוון שאנחנו לא מעיזים לא להנציח, שלא לדבר על לחפור ולבדוק ארכיאולוגית מה קורה שם, נזרקו עשרות רבות אם לא יותר של מסעיות עפר שנחפר, של אתר שאין ארכיאולוגי ממנו, אם אפשר לבטא זאת כך, במעמקי נחל קדרון, והיום בפרויקט הסינון מוצאים שם באמת שרידים מבית המקדש הראשון או מבית המקדש השני. איבדתי את הזמן מרוב התרגשות. שנזרקו בהשפטות. בבקשה תתחיל לסיים. רבותיי, אז תודה גברתי יושבת הראש. אני מקווה שקצת הצלחתי לזעזע אתכם. מה זה אומר עלינו, עם שמפנה כך עורף אל סלע קיומו במובן הפיזי והרוחני העמוק ביותר? מה באמת, אנחנו יושבים כאן בכנסת ישראל בירושלים, מה המשמעות של כל זה כשאת יסוד היסודות אנחנו משליכים לכל עבר? אני מבקש גברתי יושבת הראש, אני חושב שמדובר בנושא לאומי ממדרגה ראשונה, ולכן אני לא חושב שראוי לדון בו בוועדה אלא כאן במליאת הכנסת. אני מבקש לאשר דיון כאן במליאה בנושא הזה. תודה. תודה רבה לך.